קאיו תופס עמדה, רוקביצה תופס עמדה, גם קהת שם, ורמוט מקבל, ברגל שמאל, קהת, שתיים, שתיים! מול 10 שחקנים של מכבי פתח תקווה, מכבי חיפה לא מרימה ידיים, לוזון מחליק ידיים, והירוקים סוף סוף. חזרה לעיניים, הוא כבר במרכז המגרש, צריך עכשיו לעצור את חן עזרא וביתר, שעולה ליתרון! הנה היתרון של ביתר, איתי שכטר, שם את זה ברשת, רויבך קיבל את העדשות, אבל זה לא מונע כאן יתרון ביתרי, שער יוצא מן הכלל, יוצא מן הכלל של שני האקסים של נתניה. שכטר, סיבוב, כמו בימים גדולים שלו, לפינה, לא... מאבד אותו, לחץ של אוגו, והכדור שלו, ואוגו פועט נימה! שער של אוגו! ושלוש אחת מדהים לבאר שבע! כמה אוגו אוהב את המגרש בנתניה. מגיע לכדור של וקמה, וקמה מגיע אל הריבאונד, ושתיים אחת! וזהו, אמיר חלילה בהופעת הבכורה שלו עומד עם הגב לשער ונותן לבאר שבע בדיוק את מה שברק בחר ציפה ממנו. מהפך, שער בכורה לילד הזה ושמחה וססון ביציעים של באר שבע. עדיין אלקה, זהו קינדה, קינדה ינסה לעבור את גבאי, מצליח, תראו את קינדה וזה הולך פנימה! מאוריסיו! הוא לקח אותו עם שמאל, ושים לב לביצוע, שים לב לביצוע, הופ! הופ, אדלדה! איזה אומץ, איזה יופי של דבר, יופי של ביצוע, זה קודם כרטיסים. כן, השער של מאוריסיו כמובן, שכובש, שמע, זה מדהים. אלקה התחיל את המהלך, קינדה משלים אותו, והשער הזה של מאוריסיו, שקובע 1-0 ממשה מחשב.